גזל. כדור של ראובן עטר עכשיו במצב טוב. לילה מחכה למסירה, גם צרפתי. וצרפתי יורה לשער וכובש. אנחנו רואים חוסר דיוק משווע בשתי הקבוצות, וחטיפה של עטר עכשיו. בואו ונראה מה תוליד החטיפה הזו של ראובן עטר. כדור מצוין לצרפתי. צרפתי יכול לגמור את זה. והכדור שוב הכדור עכשיו מיועד ללוברסקי, הוא מסוכן האיש הזה. הנה עכשיו יש לו הזדמנות, ועכשיו צרפתי! כדור עמוק אל עטר, עטר עושה תרגיל יפה בסיבוב. ברגל ימין מנסה להניע את הכדור לתיבה, נעדף, חזרה לצרפתי, בעיטה טובה, איזה שער גדול! 1-0 מכבי נתניה. עטר מצליח לשמור עליו יפה, עכשיו הוא ירחיק אותו כמה שיותר רחוק, הוא שולח את לוקמן, 3 של נתניה מול 3 של מכבי, והנה הכדור הולך לצרפתי, זה יכול להיות עוד שער, צרפתי מקפיץ, והכדור בפנים, 3-0! לוקמן פיץ את הכדור בכיוון של לוברסקי, מוריד עם הראש, כדור טוב, זה צריך להיות שער של צרפתי, צרפתי לבד, 2-0 נתניה. דפנסיבי, אבל הוא העדיף 2 קשרים דפנסיביים ושחקן אחד התקפי, וזה אומר שקליגר רוצה לנצח פה. הנה הזדמנות עכשיו לאדו עם הכדור, ויש לנו שער של צרפתי, 1-0 למכבי נתניה. אבל הוא לא עובר את וסיון. נתניה תצליח לעשות התקפה מסודרת יותר הפעם. וואו! איזה שער! אני מחפש התקפה מסודרת, נו באמת. זוכרים מה צרפתי עשה למכבי תל אביב בשבוע שעבר? הבחור הזה יודע להרים את הראש, לזהות את מקומו של השוער מחוץ לשער ולתת לו את הכדור בדיוק במקום הנכון. תראו מה הוא עושה, הוא מרים את הראש, עוד פעם מרים את הראש, מודד את המרחק, רואה איפה עומד רפי כהן, נותן לו את זה, בקשת, פנימה, איזה יופי של שער, צרפתי, 1-0 נתניה. שער פשוט מדהים של צרפתי. המגמה של שתי הקבוצות למסור אחת לשנייה נמשכה, ואז פתאום צרפתי עם רגע של גאונות, פשוט שער מדהים, אחד משערי העונה בלי ספק.